היינו לפני מעבר דירה. ואתה יודע, כל הבית היה ארוז, ואתה יודע, את הבלגן הזה שלפני מעבר דירה. והיינו צריכים באותה שבת, יום שני כאילו היה הובלה של הדירה, והיינו צריכים באותה שבת שלפני, יומיים לפני, היינו צריכים להתארח, כי כל הבית, אתה יודע, היה על ארגזים. ונסענו להתארח את סבא וסבתא של אשתי. הגענו לשם, היינו שם בשבת, ופתאום אנחנו שמים לב שמשהו עם דניאל, הבן שלי הקטן, משהו לא בסדר איתו. מה זה אומר לא בסדר? הוא מתחיל להקיל, לפלוט את האוכל שהוא מקבל בבקבוק, והצואה מתחילה להיות בהירה. והבנו שמשהו שם קורה, לא ידענו, אולי הוא לא מרגיש טוב קצת, אולי אמרנו נחכה קצת כמה זמן, נראה מה קורה עם הילד. הילד התחיל להציב. כשאני אומר להציב זה להיות, שמנו לב בעיניים. שמנו לב בעיניים שהילד מתחיל להציב, ומיד המצאת השבת, הרזנו ככה את הילדים ואת הכל, חזרנו חזרה הביתה. בבוקר הוא כבר ממש היה נראה לא טוב. הוא ממש פלט את כל האוכל, והצואה כבר נהייתה לבנה. אנחנו נבעלנו ונכנסנו לחרדה מטורפת. אשתי לקחה את הילד לרופאת ילדים, הרופאת ילדים אמרה מיד לאשפז את הילד בבית חולים. מפה אתם נוסעים רק לבית חולים. אשתי הזיקה אותי, אני הגעתי, לקחתי את הילד, עכשיו שתבין, אני מדבר איתך, זה היה יום ראשון אחרי שבת. יום שני צריך להיות הובלה, אנחנו צריכים לעבור דירה. בית תחת לחץ היום ונורא. ואני נוסע עם הילד לבית חולים. הם מגיעים עם הילד לבית חולים. במיון, קולטים אותנו מיד. מכניסים אותנו והילד עובר סדרת בדיקות שפשוט גמרה את הילד. תבין, לקחת תינוק בן חצי שנה ולהתחיל להכניס לו מחטים לכל כיוון, לנסות להוציא לו דם מפה ודם מפה, והוא היה אז בן חצי שנה. המקרה היה כמעט לפני שנה ו3 או 4 חודשים בדיוק. ואני יושב שם חסר אונים, ואני מחפש תשובות, והתוצאות של הבדיקות מגיעות תוצאות גרועות מאוד של אדם. מסתבר שהכבד כמעט הכפיל את עצמו בגודל, ולא יודעים מה יש לילד. עכשיו, לא יודעים איך לטפל בו, לא יודעים איזה טיפול תרופתי לתת לילד. ואני מתייעץ שם עם הרופאים, והגיעו שורה של רופאים, 4 או 5 רופאים, ביניהם מומחית גסטרו, והם רואים את כל המדדים של הילד, ושתן לקחו לילד, והם לא יודעים מה יש לילד, אם זה דלקת בכבד או באיברים אחרים, והוא עובר עוד פעם סדרת בדיקות. כל מה שאני מדבר איתך, הילד עדיין לא אוכל ולא שותה ולא כלום, הכל רק דרך הווריד. הוא כבר הגיע למצב שהוא לא מסוגל לאכול ולשתות. עכשיו החום מתחיל לעלות לילד, והוא מקבל רק תרופה להורדת חום. כי הם לא רוצים לעשות שהוא נזק, הם לא יודעים, תאמין, איזה תרופה לתת, איך להתנהג איתו, מה קורה לו בגוף. עדיין לא היו להם תשובות מאוד ברורות. אני עובר עם הילד הלילה הראשון בבית חולים, שזה היה סיוט, הוא כמעט ולא ישן, מסכן, הוא עבר, זה היה, אני ממש הייתי כמו שבר כלי, אני כמעט יומיים לפני זה בלי שמוצא שבת לא ישנו, וראשון לא יכולנו לישון גם כן, כי הייתי איתו בבית חולים, וביום שני אשתי מעבירה את הבית לבד עם הילדים. הגעתי לשם, עברנו עוד יום כזה, ונתנו לילד להישאר ככה בינתיים, לנסות לדבר עם כל מיני רופאים שהם בתחום הגסטרו, דיברו עם רופאים מבלינסון, עם רופאים מרמב"ם, מומחים, הם לא יודעים מה לענות, הם שלחו אותנו ל-MRI ושלחו אותנו גם לעשות אולטרסאונד איברים. הגעתי עם הילד לאולטרסאונד איברים, אנחנו מדברים כבר יום שלישי בבוקר. הגעתי עם הילד לאולטרסאונד איברים, מצאו שיש לו אבנים בכיס מרה. ילד בן חצי שנה. עכשיו זה לא שכיח, זה שכיח אצל מבוגרים. הם לא יודעים מה עושים עם אבנים בכיס מרה לילד בן חצי שנה. אין להם תשובות, הם לא עברו את זה, לא מכירים את זה בכלל. ואני עכשיו חסר אונים, מה קורה עם הילד שלי? מה מסתבר? שהאבנים חסמו את הדרך לכבד. כל הזרימה שיש לכבד, האבנים חסמו את הדרך לכבד. הכבד שלו לא מתפקד כרגע, ורוצים לנתח לי את הילד, רק לא יודעים מי ינתח, ולא יודעים מי מסוגל לנתח ילד בן חצי שנה, בניתוח כזה. ילד בן חצי שנה זה ניתוח מאוד מסובך. עכשיו לא יודעים אם זה הפתרון, אם הוא בכלל יכול בגיל כזה לחיות בלי כיס מרה. למבוגר זה אחרת. ולתינוק, יכול להיות שאולי תינוק, הם לא יודעים מחקרית לדעת איך לענות על התשובות האלה. מקרה כזה לא קרה לפני. ושאני הבנתי שכרגע אין תשובות, וכרגע לא יודעים מה לעשות עם הילד שלי, עוד יותר נפלתי עם זה, הייתי כמו איזה שבר כלי מתהלך בבית חולים, ואשתי ככה מאוד מאוד לחוצה בבית, לא יודעת מה קורה. והתחלתי לצלצל לרבנים, לכל מיני רבנים שאני מכיר ושחברים שלי מכירים, לקבל עצה, שבעיקר, שהתפללו על הבן שלי. אתה פחות כמו איזה, לחפש איזה בבא סאלי, זכר צדיק לברכה, שאתה יודע, שיכול להגיד לך, אתה יודע, לגזור גזירה והילד זה. פחות חיפש, אתה יודע, אנחנו בדור אחר.
וחיפשתי בעיקר שהתפעלו על הבן שלי. יצאתי לכל מיני מקומות, וחיילים שגרים בצפון, שילכו למירון ויתלו, וידע, שבנסות לקבל איזשהו ישועה בזכות התפילות של עם ישראל בסייעתא דשמיא, ונזכרתי, פתאום נזכרתי בינוקה. מה זה נזכרתי בינוקה? דודה של אשתי, התארחנו שם שבת. ושם יצא לי פעם ראשונה לראות את הרב. נדבר איתך כמה שנים אחורה? 6 שנים אחורה. 6 שנים אחורה יצא לי לראות שם את הרב. איך יצא לי לראות את הרב? התארחנו שם השבת. התפללתי ערב שבת בבית כנסת של חב"ד. היה ככה אווירה מאוד מאוד טובה, היה מאוד כיף. בבוקר אני רגיל להתפלל בשבת בדרך כלל נץ. ושאלתי איפה יש פה נץ, אז הסבירו לי פחות או יותר, ובעלה של דודה של אשתי, הוא היה מתפלל נץ לפעמים בבית כנסת הזה, אז הוא אמר לי, אני אקח אותך לאיזשהו בית כנסת ככה ספרדי, וככה עם נץ. הגענו לפני הנץ, ופגשנו את הרב בדרך. אני ניסיתי ככה לחדש איזשהו חידוש, והבנתי שיש לי פה עסק עם תלמיד חכם עצום בסדר גודל, וקופף כזה, ביישן ומתבייש, הוא מתבייש מעצמו. זה היה משהו כזה, אז אמרתי, יוסף, מה זה? משהו מוזר. הוא אומר לי, כן, הוא תלמיד מאוד חכם, מדברים עליו, אומרים שהוא יהיה גדול בישראל בעזרת השם. ועברנו את השבת הזאת, אתה יודע, וככה הוא נחקק לי בזיכרון. וזה קפץ לי בבית חולים. אמרתי, אני חייב להפוך את העולם להגיע אליו. שיתפלל על הבן שלי. זה מה שרציתי, שהוא ייקח את השם של הבן שלי, ופשוט יעתיר בתפילה ויתפלל על הבן שלי. וזה לא היה פשוט, עד שהצלחתי להגיע אליו. צלצלתי עוד פעם לקרוב משפחה, והוא אומר לי, אני אדאג שמישהו ילך, יהיה ליד הרב, וזה כבר היה היום השלישי שאנחנו בבית חולים, ואין תשובות לרופאים. והמצב של הבן שלי כל הזמן הולך ועוד קצת מדרדר, ועוד קצת מדרדר. העיניים שלו כבר היו צהובות אדומות. הכבד, האזור הכבד היה כבר נפוח ממש. הוא כבר ממש נכנס לגבול הזה של סכנת חיים. אתה מבין מה מדובר? והכי גרוע שבן אדם הולך לבית חולים, לא היה ולא אף אחד מישראל, זה שאין תשובות לרופאים מה קורה איתו. גם אם זה חס ושלום איזשהו חולי גרוע או משהו כזה, שלרופאים יש תשובה ואיזשהו טיפול תרופתי, אז זה קצת עוזר לבן אדם. קצת מרגיע אותו, אתה יודע, יש איזושהי תקווה, יש איזשהו משהו שהוא יכול לצאת כאילו מסכנת חיים. פה זה לא היה. תאמין, פה זה לא היה, ואני בטירוף בוער בפנים, בינתיים העבירו לי בית שלם. המצב לא פשוט היה, המצב לא היה פשוט בכלל, נפשית, היינו ממש מרוסקים. ואני כל הזמן עם תפילה, אתה מבין, באמת, עם סידור ועם תהילים כל הזמן, וקורא וצלצלו אליי ואמרו, אתה על הרמקול, הוא לידי. צלצל אליי אותו בחור, אמר לי, אתה על רמקול, הרב לידי. ואני שם התפרקתי. החזקתי את עצמי איזה 3 ימים כאלה, ושם התפרקתי. הוא לא יכל לשמוע אותי בצער. הוא לא יכל לשמוע אותי בצער, הוא לא היה מסוגל. הוא אמר לי, תעצור, אני לא יכול לשמוע, קשה לי, כאילו, ברמה כזאת. זה היה... ואז הבנתי שאני לא יכול לתפוס את הזמן של הרב. אז ניסיתי להרגיע את עצמי, ופשוט סיפרתי לרב בדיוק מה קרה. את כל השלבים עם הילד, ושלרופאים אין תשובות, ולא יודעים מה לעשות עם הילד, גם לא יודעים מי ינתח אותו. בכלל הוא צריך להיות מנותח מיידית, לא יודעים איך לנתח אותו. לא ניתחו בעבר דבר כזה. היה שקט בטלפון, סיימתי לדבר, היה שקט. אחרי שהוא אמר לי, אל תצטער וזה, המשכתי עוד לספר את הסיפור שלי, של מה שקורה עם הילד בבית חולים, ואז היה שקט. אני לא זוכר כמה זמן השקט הזה לקח, 10 שניות, 20 שניות, 30 שניות, אבל היה שקט. אני זוכר את השקט הזה כשקט נצחי. כנראה בשקט שהיה, הוא כנראה הסתכל על הילד בתמונה, והוא התחיל למלמל כל מיני דברים כאלה על הילד. וואו, איזה מלאך השם, איזה כאילו, על הילד. ואז הוא אמר לי, מחר הוא יהיה בבית. מחר ישחררו אותו הביתה. והבחור שהיה מיד לקח את הטלפון וזה אז אני אומר לו, מה פירוש מחר הילד יהיה בבית? אתה צריך להבין, לשום רופא אין תשובה. התייצאו עם רופא מומחה ברמב"ם, איזה פרופסור אחד בחיפה, שהם יודעים שהוא היה באיזה השתלמות בארצות הברית, הוא גם מומחה גסטרו, היינו נתקל בדבר כזה. הוא ביקש איזשהם ארכיונים מאיזשהו אוניברסיטה בארצות הברית, אם אני לא טועה, ששם עוסקים בתחום הזה של גסטרו, וניסה לצמצם את כל המידע לכיוון של מקרים של כאלה, של תינוק בגיל הזה.
ו10 דקות אחרי שדיברתי עם הרב, 10 דקות. מה שאני אומר לך, 10 דקות, אני מריח ריח לא טוב כי הוא כל הזמן עליי, הוא לא נרגע. אני פותח ואני רואה לבן עם כמה נקודות כאלה חומות. והגסטרו אמרה לי, כל מצב שהוא עושה, יש לו יציאה, וזה טיפה יותר מלבן. לבן עם איזושהי נקודה חומה או משהו כזה, אתה מגלגל את זה, שומר את זה עד שאני בא לביקור שוב פעם, אתה מראה לי את זה. אין שינוי מהילד 3 ימים. ומיד צלצלתי, אשתי אמרת, תקשיבי טוב, אני חייב לספר לך משהו, אומרת לי מה. אמרתי אני לפני 10 דקות, אולי רבע שעה. דיברתי עם הרב, והרב אמר לי ככה. נראה לי שאנחנו ברוך השם בכיוון קצת יותר חיובי, אומרת לי, אתה יודע מה נעשה? תנסה עוד שעה לתת לו בקבוק, הילד לא אוכל מהפה כבר 3 ימים, 4 ימים, עוד בשבת. הכנתי לו בקבוק, הוא שתה חצי בקבוק. פעם ראשונה אחרי 4 ימים הילד שותה חצי בקבוק חלב. חצי בקבוק חלב, לקחתי אותו לטיול למטה, זה היה בקפלן. לקחתי אותו לטיול למטה, יש כל מיני שבילים כאלה ליד הדשא שם, זה היה קצת אוויר. אני מרים אותו עליי, הוא קצת התחיל לבכות, הרמתי אותו עליי, עוד פעם אני מריח ריח. זה כבר אחרי זה 3 שעות אולי שדיברתי עם הרב. אני פותח, אני רואה ממש פסים חומים. ממש פסים חומים. אשתי אמרה לי, תשמע, תקלח אותו, תנסה לתת לו בקבוק מלא, אולי הוא ישתה בקבוק מלא. הילד שותה בקבוק מלא, כבר רואים את השינוי ניכר. עכשיו תבין, כשאני דיברתי עם הרב, זה היה שעות הצהריים המוקדמות. פה אני כבר מדבר איתך, הוא כבר בערב, תראה את השינוי שחל עם הילד. זה היה הלם. מבחינתי זה היה, תקשיב, זה מעל הטבע. זה לא נתפס כאילו. וזה עוד 8 כזה היה מין ביקור רופאים בערב, מיוחד לבן שלי. עכשיו, הדבר הראשון שהם נכנסו, אמרתם, אני רוצה ללכת הביתה. אני רוצה ללכת, בבקשה, תשחררו אותנו הביתה. כי הבנתי שמשהו טוב קרה פה. אז אמרו לי, הלו, תירגע, קודם כל תירגע. הביתה אתם לא הולכים. הבן שלך עד אתמול, לסדרת בדיקות שהוא עבר בבוקר, זירה שזה רק הולך ומדרדר. ואני יושב להם על הראש, בבקשה, תראו, יש שינוי, וזה רק תשחררו אותי הביתה. אין לי בעיה לבוא כל בוקר, אולי לפה, בבוקר, רק תטפלו, רק תראו. אמרו לי, תקשיב מה נעשה. אנחנו נעשה לו בדיקות דם, נעשה לו בדיקות שתן, ונעשה לו אולטרסאונד. ואני כל פעם שאני צריך לעבור את הסדרת בדיקות האלה, עוד פעם אני במפחי נפש. לקחתי אותו לבדיקה הזאת, כבר בלב הבנתי שמשהו פה קרה. כבר הבנתי והאמנתי שבאמת משהו פה קרה. חוזרת לי הגסטרו עם כל התשובות. תמתינו. היא אמרה לי בחדר, המתנו בחדר, היא חזרה עם כל התשובות. היא אומרת לי, מה שקרה איתכם זה נס. אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת, הכבד חזר להיות תקין. בשעות האחרונות אנחנו לא יודעים כאילו מה קרה. ואני פשוט לא האמנתי. אני הייתי עוד פעם, הייתי קצת תגובה רגישה. עוד פעם, הרמתי את הילד, התחלתי לדמוע ולא ידעתי מה לעשות. והבנתי שהיה פה נס שהוא הרבה מעל הטבע. הרבה מעבר לטבע, זה משהו מדהים לחלוטין. מה שקרה עם הרב, זה היה, אין לתאר, אני סיפרתי לחלק מהרבנים שדיברתי איתם לפני שדיברתי עם הינוקה, הם צלצלו איזה שבוע-שבועיים אחרי לשאול מה קורה, איך הילד. כשסיפרתי להם את זה, הם פשוט היו בהלם. כי חלקם שלחתי להם את הבדיקות של הילד בפקס. כל פעם שלחתי לרב אחר, רבנים שהם מתמחים ברפואה. הם לא ידעו מה לה, הם לא כאילו בדבר כזה. אתה מבין? הם לא ידעו, וחלק אמרו לי, אולי כדאי כן לנתח, אולי לא. אמרו, זה סיכון, כי לא יודעים איך לנתח. ואז אמרתי להם, יש איזה רב, שקוראים לו רבי שלמה יהודה, וסיפרתי להם כל הסיפור, את כל המהלך איתו. ואני מרגיש שהיום כל דבר הכי קטן שאני עושה, באמת, כל צעד שאני צריך לעשות ויש לו משמעות בחיים שלי, אני פשוט הולך אליו ואני רואה את העצות שלו מתקיימות ומתגשמות אחד לאחד. אחד לאחד, וזה פשוט לא להאמין כמה סייעתא דשמיא יש בברכות שלו. היום שאני קצת יותר מקורב לרב ומכיר את הרב, אני גם מבין מאיפה זה בא. אתה רואה את העמל שלו בתורה, את המסירות נפש שלו לעם ישראל, לפשוטים שבפשוטים. לראות את גדולי ישראל מגיעים אליו, גדולי דיינים וראשי ישיבות וראשי כוללים, ועמך ישראל הכי פשוטים שיש. וגם יהודים קדושים וטהורים גם שאין להם כיפות, שהם מגיעים שם על הקבלת קהל ומחפשים איזה כיפה לשים. לכולם הוא מסתכל בגובה העיניים
כמו שהוא מסתכל על הגדול, הוא מסתכל על הקטן. ואהבת ישראל האדירה הזאת שלו, זה משהו בלתי נתפס. זה פשוט משהו מדהים. ומשם הבנתי דרך מי השם מחולל ניסים. ואני חייב לרב. ואני חייב לפרסם את הנס הזה. ואני מפרסם את הנס הזה, כי הרב לא צריך את זה. גם כשהגעתי לרב להגיד לו תודה על מה שקרה, הוא פשוט השפיל את הראש והיה קשה לו לשמוע את זה. הוא הרגיש לא נוח שסיפרתי את זה כל כך. תודה רבה ותודה רבה, וברך את הילד וברך אותי. אבל לכל מי ששמע ושומע את הסיפור הזה, אתה מבין? זה התודה הקטנה שלי לרב.